תופעה מעניינת שתהיה בטור בשבט ידועה, מופיעה באינטרנט במקומות שידוע. ליקוי הריח נדיר יהיה בטור בשבט 2019, השנה הזאת. עוד מה שמעניין שהליקוי הריח המלא באמת הנדיר, אפילו מה שנקרא בלאד מון, ריח דם, יהיה בארצות הברית שהליקוי יהיה שלם שם. בארץ הוא את זה רק חלקי. בכל זאת, מה שמעניין זה כמובן שבארצות הברית בעיקר זה יהיה ליקוי הריח נדיר, ומה אומרים חז"ל על ליקוי לבנה, על ליקוי הריח? זה מה שהם אומרים, לבנה לוקה, סימן רע לשונאים של ישראל, כמובן הכוונה לישראל. למה? מפני שישראל מונים להלבנה וגויים לחמה, לכן ליקוי חמה, כמובן הוא סימן רע לגויים. לוקה במזרח, סימן רע לישבי מזרח, במערב, סימן רע לישבי מערב, באמצע הרקיע, סימן רע לכל העולם כולו, פניו דומים לדם, חרב בעל העולם, כלומר סימן למלחמות. עוד מעניין, תופעה שבאמת בולטת והובאה בהרבה מקומות, באינטרנט, שהיו כמה, מה שנקרא היה, לבנות, יותר נגיד ירחי דם, בלאד מון, היו בימים טובים לישראל, בפסח, בסוכות, תופעה מאוד מעניינת, כידוע שהרבה הביאו את זה וציינו את ההופעה דווקא בחגים של ישראל, ט"ו בשבט הוא גם. אבל מה שמעניין זה שכפי שהרבה ציינו, ירחי דם היו בתקופות גם חשובות בהיסטוריה של ישראל, גירוש ספרד, מדינת ישראל, ההכרזה, השנה הזאת הייתה גם שנה שבה ליקוי לבנה, ויחד עם זה גם ששת הימים. וכולם ראו בזה יסוד מעניין שמתאים באמת לגמרא. למה? גירוש ספרד, האינקוויזיציה, ידוע, צרות נוראות. אבל יחד עם זה, שלב שהביא לקראת ישראל, כן? אותם מגורשי ספרד עזבו את המקום ובסופו של דבר רבים הביאו, באו לישראל, טורקיה, מכל המקומות שהם גלו אליהם. יחד עם זה, מלחמת השחרור באה מיד לאחר הכרזת המדינה והרבה דם נשפך. ויחד עם זה, בכל זאת, ישראל זכתה למדינה. 67 גם, לצערנו מלחמה, בדיוק מה שחז"ל אומרים. דמים לדם, חרבה לעולם, וזה גם הביא בסופו של דבר את שרי ליעקב ממנה יבשע. המקומות הקדושים זכינו בהם. אם כן נראה משהו מעניין על הליקוי הריח נדיר, ככה הוא מופיע בט"ו בשבט, והמדהים ביותר זה ההופעה שחיפשנו בתורה, שהיא הבלופרינט של הבריאה, יצא פה ליקוי ירח נדיר. זה מה, נדיר, רואים פה את הנדיר, ממש ירח, אבל גם מאוד נדיר היה. מעניין שמופיע גם קודם. איך שלא יהיה משפט מעניין שמתאים, וגם התאריך מופיע פה, 15 לחודש, איזה חודש? שבט, כן, שבט מופיע. ככה שיש פה תופעה מאוד מעניינת, כמובן משפט כזה ארוך ומשמעותי ומתאים בדיוק למה שזה, זה עושה את הטבלאות חשובות. יחד עם זה חיפשנו תאריך, אז התאריך שיצא זה תשע"ח, מה זה אנחנו עכשיו תשע"ט, אלא מיד הבנו שיש קשר, למה? שמופיע פה משיח השם, כלומר שיש פה איזה קשר לט"ו בשבט לשלב שיביא אם ירצה שמקבל משיח השם. יחד עם זה מופיע פה גם משיח משה, יבוא עם משיח ביחד. יחד עם זה, מה שמאוד מעניין, שחוץ ממשיח השם שמופיע פה, משיח גם בן ישי, בן ישי, דוד. עכשיו, למה תשע"ח? בגלל שהבאנו כבר בהרבה מקומות וראינו שתאריכים שקשורים למשיח הם מתשע"ח. מה שיש לנו עכשיו, תשע"ט, זה היות וזה מניין מבריאת העולם, ולכן לגבי שנים מעוברות, שמיטות, יובלות, כמובן שזה
המיליון המתאים, אבל לגבי משיח, שהוא גלגול של אדם הראשון, אדם זה אדם דוד משיח, כמובן שמתאים, תפשינה הנחת, שיש פה את בן ישי, יש פה את משיח השם, יש פה עוד פעם משיח השם משה עם אליהו שיבוא, מאוד מעניין. והמעניין ביותר, ככה נראה לי, זה הפסוק פה, חוכמתכם ובינתכם לעיני עמים, אשר שמעו את החוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. ואמרו מי גוי גדול, אשר לאלוהים קוראים אליו. המעניין ביותר כמובן, שחז"ל אומרים, מה זה חוכמתכם ובינתכם לעיני עמים? שעיני עמים זה הכוכבים, המזלות, שהחוכמה של ישראל לגבי הכוכבים בשמיים, ידוע כל החשבונות של עיבורי שנה, של שנים מעוברות, חשבונות שתלויים על מה, מלאכי הכוכבים בשמיים, המהלך שלהם, של הכוכבים קובע הרבה, כמובן, גם לחגי ישראל, חוכמה עצומה שיש לישראל בעניינים של כוכבים, אסטרונומיה, וזה בדיוק מה שחז"ל אומרים, לעיני העמים חוכמתכם ובינתכם. מופיע גם קודים, חשבנו גם אותו דבר, החוכמה של הקודים דולוגיותיות, לא רואים, רואים את זה ברוך השם, הרבה דווקא משום הטלוויזיות מורה BBC, סירית שנל, פינליין שעשינו איתם הרבה עבודה על הנושא של הקודים, זה דווקא גויים, אבל זה גם סימן שהמשיח קרוב, כפי שהגאון מווילנה אומר על הפסוק, אז יאמרו בגויים, הקדים השם לעשות עם אלה, הגדיל השם לעשות עמנו. מה זה הגדיל השם לעשות עם אלה? קודם הגויים יראו את חוכמת ישראל, חוכמת התורה, ויגידו, הגדיל השם לעשות עם אלה. אחר כך היהודים יגידו, לא, לא, זה שלנו, הגדיל השם לעשות עמנו. אם הגויים מאמינים בזה, כנראה יש בזה משהו. זה עלינו, כך היום פועלים הדברים, לא מרחים את החוכמה העצומה שבתורה, שהיא פה הבלופרינט של הבריאה כולה, הכל נמצא פה, והעולם מעריך את זה, הוא יודע שיש בזה, אבל, נו, היצר הרע, השטן נמצא אצל ישראל, ולכן קצת איתם קשה קצת לעבוד. נו, ברוך השם יש הרבה חושים מסביבה, אבל יש תופעות כל כך חזקות שיכולות להביא אנשים לתשובה, להבנה, ומשום מה, השטן חזק, נו, עושים את חילולי השבת, עושים לצערנו, יש לנו את לפידים, את ליברנמין, כן, שכמובן עושים הכל להפריע לקלקל את הקדושה שבישראל. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, ונו, ט"ו בשבט, חג לאילנות, ראש השנה לאילנות, אבל יש לנו גם את הליקוי הריח. בכל זאת, ידוע שיש כאלה שאפילו מטענים שיש ליקוי הריח, זה סימן לא טוב. באמת, עם ישראל לא צריך לפחד מאורות אות השמיים, אבל רק שעושים את רצונו של מקום, אבל אם לא צריך לפחד, באמת יש שאלות, יש כאלה שאומרים, באמת צריך להתענות, לעשות תשובה, זה לא סתם. כן, ט"ו בשבט, חג ליהנות, חג שמח, אבל יחד נראה שיש ליקוי לבנה, אז כדאי גם להתייחס לרצינות לזמן הזה. וכן, טבלה מעניינת ומשמעותית ואקטואלית כמובן בימים אלה.